שלום לכם, אנחנו בהרצאה הראשונה של השיעור העשירי בקורס מסעות מהכורסה של ארגון המורים. הנושא זה דמנור, הקהילה הרוחנית הגדולה באירופה שבנתה מתחת לאדמה מקדש מופלא שמופיע דרך אגב בספר השיאים של גינס, מקדש התת-קרקעי הגדול והנפלא ביותר בעולם. אנחנו נספר על המקדש בהרצאה הזאת, אבל קודם נתחיל בסיפורה של הקהילה. בהרצאה השנייה אני אעמיק קצת יותר בסיפורו של המייסד וגם בדברים נוספים. דמנור נמצאת לא רחוק מטורינו, 40 קילומטר לרגלי האלפים. זאת פדרציה של קהילות, גרים שם כ-600 איש, שמחולקים ל-25 קהילות שונות. כל קהילה יש כ-20 איש, והם גרים במעין בית גדול, מעין קומונה. כל בית נמצא במקום אחר, בכפר אחר, בעמק אחר, מפוזרים על פני 30 קילומטר, והם מתרגלים דרך רוחנית שביסוד שלה יש תפיסה מגית. אנחנו חיים היום בהרגשה ש... לא משנה מה קורה בחוץ, מה שמשנה זה מה שיש בלב שלנו ובראש שלנו. כן, אני יכול להיות על הרימה של זבל ולחשוב על אלוהים, אבל פעם העולם היה אחרת, ובתרבויות עתיקות כמו מצרים האמינו שמה שקובע זה הלחש, הבגד, הקישוט, המקדש, החומר ממנו עשוי המקדש, החלל, זו תפיסה מגית. וזה היה מעין מדע שבתוכו היה אסטרולוגיה והיה אלכימיה והיה תיאורגיה, קריאת קולות, ופלקו חידש את המדע הזה, הוא הקים בית ספר רוחני, זה האיש שהתחיל את היישוב, את התנועה של דמנור בטורינו בשנות ה-60 וה-70 של המאה ה-20, ששם למדו את המגיה והתיאורגיה, זימון כוחות ומלאכים וקבלה ואסטרולוגיה וכל מיני דברים, אנרגיות, ובאיזשהו שלב התלמידים שלו, והוא כמובן דחף אותם לזה, רצו להקים יישוב שבו הם יוכלו לחיות לפי הדרך הרוחנית שלהם. פלקו היה איש מיוחד, אני פגשתי אותו הרבה פעמים, אני מכיר לעומק את דמנור כבר כמעט 20 שנה, אני חבר שלהם וכתבתי עליהם ספר, והוא היה צייר שהיה לו כמה עקרונות בחיים, ואחד מהם היה לצייר כל בוקר בצורה מיוחדת. דרך האומנות, דרך הציורים, הוא נזכר בחיים קודמים, לפי הפילוסופיה של דמנור, אנחנו נשמות שהיו קיימות כבר לפני שהפכנו להיות בני אדם, ולפני שההיסטוריה של כדור הארץ, והם התגלגלו בתרבויות שונות. אחת התרבויות הייתה אטלנטיס, שהייתה תרבות מתקדמת, שהיה לה קשר עם היקום, ופלקו זכר את החיים הקודמים שלו, ועל ידי כך יכל היה לשחזר את הידע שעבד למין האנושי, והוא הדגיש אומנות כדרך, אם תרצו, שחזור גלגולים או היזכרות. תלמידים למדו על תרבויות קודמות ולמדו על כך שתרבויות קודמות ידעו לנצל ולהעצים אנרגיה של כדור הארץ, על כך שכדור הארץ הוא יצור חי שמרשת אותו רשת של קווי אנרגיה, כפי שנראה בהמשך, ושהם רצו להקים יישוב, הם חיפשו מקום שיהיה מיוחד מבחינה אנרגטית, ומצאו אותו לא רחוק מטורינו, לרגלי ההר הזה, שאם אתה מסתכל עליו ואתם רואים, אני מקווה את החץ שלי, ותדמיינו שזה שיער של נערה וזה פנים שלה, וזה החזה וזה הרגליים, לרגלי הר שנראה כמו היפהפיאנים באמת, שפלקו כתב עליו בהמשך באחד הספרים שלו, שלכאן הגיעו אנשים מהתרבויות, מהציוויליזציות הקדומות המפותחות, והחביאו בתוכו, בתוך הסלעים שבו, אולי גם בצורה פיזית, ידע שנועד לזמן הזה. לפי תפיסת אנשי דמנור, כדור הארץ מרושת ברשת של קווי אנרגיה, זה נקרא קווים סינכרונים, ובמקום מפגש של כמה קווים, יש אנרגיה מאוד מיוחדת. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם אתה עושה שם משהו, אז זה מהדהד בכל הפלנטה, בכל כדור הארץ,
ואתה למשל עושה איזשהו טקס קשור לצבע כחול, ומישהו בסין שעובד בשדה, פתאום עולה לו במחשבה שהצבע של השמיים, יש לו מחשבה שצבע של השמיים הוא כחול, ומה המשמעות של זה. הקווים האלה לא מחברים רק חלקים בכדור הארץ, בצורה של מחשבות, רעיונות, דמיונות, רגשות, אלא גם את כדור הארץ עם היקום, וזה הנתיבים שדרכם זורמים רעיונות חדשים שגורמים להתפתחות האדם. לכן הם חיפשו מקום מפגש של קווים, כי הם רצו ליצור תרבות שתביא את השלב הבא של ההתפתחות האנושית, שיהיה אדם שיוכל להתייחס לאנרגיה ויוכל להחזיר את הציוויליזציה שעבדה, ומצאו שהם הסתובבו בכל העולם ומצאו שהמקום שבו יש מפגש חזק במיוחד נמצא לא רחוק מטורינו, 40 קילומטר מטורינו, מעיר ההולדת שלהם, לאחר שהם הסתובבו בדרום אמריקה והימלאיה במקומות רבים, הם חזרו הביתה והחליטו להקים קהילה לרגלי האלפים לא רחוק מטורינו. והמיוחד בדם הנור שאתה בא לבקר שמה, זה לא מקום אחד, זה 25 קהילות שמפוזרות על פני 30 קילומטר, שבכל מקום יש מעין חווה כזאת שהיא משפחה גדולה, מעין קומונה, פדרציה של קהילות, אבל המיוחד הוא שבכל מקום שאתה הולך אתה רואה האומנות, כי האומנות אצלם זה דרך חיים, זה דרך להתחבר לזיכרונות של האדם, לחלק הפנימי של האדם. דם הנור היא תרבות אקלקטית שאספה מכל התרבויות העבר, היא טענה שהידע התפזר בכל תרבויות העבר, ולכן האומנות היא גם אומנות מצרית, היא גם אומנות יוונית, כמו שאתם רואים מצד שמאל, אבל גם אומנות של תרבויות שהיו ואינם, כמו למשל התרבות האטלנטית, זה פסל של אדם אטלנטי, והם טוענים שמהלך קיום של דם הנור כקהילה רוחנית, הם הצליחו להתחבר לאנרגיות שונות ולהפעיל אותם כמו האנרגיה של הורוס. הורוס היה אל מצרי שיסד את התרבות במצרים, ודם הנור נקראת על שם מקום במצרים של מקום הולדתו של האל הורוס, ומייסד דם הנור פלקו קרא לעצמו בתור נץ, נץ זה הורוס, הורוס זה שם של נץ בלטינית או במצרית עתיקה, והוא מרמז בזה שהוא בא ליצור תרבות חדשה. הם צריכו להתחבר לאנרגיה של יצירת תרבות חדשה, וגם לאנרגיית הטבע שמיוצגת על ידי האל פן, וגם לידע הקדום של אטלנטיס. הם אספו מסורות רוחניות שונות, ומיוחד בדם הנור שכל דבר הם מנסים ליישם אותו ישר בחומר. אז אם הם למדו על ארבע יסודות והשפעה שלהם על האדם, שכל דבר קשור לארבע יסודות ואפשר לזמן אנרגיה של אדמה או אנרגיה של מים, אז הם בנו פה מזבח לאנרגיה של האדמה שיסמל אותה. לכן יש ארבע מדרגות למזבח, האדמה קשורה למספר ארבע, ובריכה שתזמן אנרגיה של מים. אנחנו רואים יצירות אמנות שפשוט מפוזרות בכל מקום ברחבי החוות הנוקליוז, האזורים השונים של דם הנור, ויש אזור אחד מרכזי ששם יש ריכוז של קהילות וריכוז של מוסדות כלל קהילתיים, כמו למשל מקדש פתוח או המשרדים של האגודה, ושם יש יותר אמנות מפוזרת מהרגיל. זה דגש אחד של הקהילה הזאת. אז זאת קהילה שהוקמה על ידי תלמידים של פלקו מטורינו, שעסקו בידע רוחני, רצו להגשים אותו, ויש לה כמה פנים מיוחדים או מיוחדות. אחד הדברים שהם פיתחו זה מכשירים אנרגטיים, הם עסקו בידע איזוטרי, מכשירים אנרגטיים שאנחנו רואים כאן דוגמה להם, דוגמה גדולה ודוגמה קטנה, שעובדים על שדות האנרגיה של האדם, לפי תפיסתם, לכל דבר יש שדה של אנרגיה מסביב, וניתן להעצים אותו על ידי מכשיר שנבנה ממתכות, מנוזלים אלכימיים, לפעמים מקריסטלים, שבנוי בצורה מיוחדת והותאם, והוא יכול להעביר אנרגיה הלאה. זה חלק מהתפיסה המאגית שהסביבה משנה את האדם. וכך,
הם פיתחו מדע שנקרא סלפיקה של מכשירים שונים שטוענים, הם טוענים שהיה אצל האטלנטים שידעו להתעסק במתכות ברמה גבוהה יותר מכפי שאנחנו עושים כיום, מגנטים ודברים שהם אלקטריים ודברים שמשפיעים על השדות אנרגיה של האדם, והם פיתחו שורה של מכשירים שהם משתמשים בהם בבית בכדי ליצור השפעות שונות. בכדי לעודד את האומנות הם קנו בית חרושת נטוש של חברת אוליבטי, שפעם עשתה מכונות כתיבה בעמק שבו הם התיישבו בצפון איטליה, והפכו אותו למרכז אומנויות, ושם יש סדנאות של ציור, ועושים את הציורים שמכניסים אותם למקדש, אבל היום זה גם משמש כאיזשהו מקור להכנסה, הם יכול להיות, נקרא רנסנס איטלקי החדש, זה אנשים שעסקו באומנות בתור ציווי רוחני, והשתמשו באומנות בבנייה של מקדש תת-קרקעי מופלא, שעוד מעט נראה אותו, והם נהיו מאוד מאוד טובים במה שהם עושים, והם היום מתפרנסים מזה, אבל מה שאתם רואים זה ציורים שהם הכינו או מכינים, בכדי להכניס אותם לתוך המקדש. הם פיתחו טכניקות של זכוכית צבעונית, כאן זה פסיפה של זכוכית טיפני, וזיגוג צבעוני שהיה בכנסיות באירופה בימי הביניים, ומאז נשכח או נעזב, וגם סוג מיוחד של פיסול, קוראים לזה פיסול חדש של חומר שמורכב משייש ושרף ועוד כל מיני חומרים, מעין מלט שמתקשה תוך 24 שעות, אפשר לעצב אותו בקלות ב-24 שעות הראשונות ולאחר מכן זה נהיה כמו אבן. משתמשים באמנות בסביבת המגורים שלהם, בכל בית, וזה דוגמה לאחד מהחוות שדיברתי עליהם קודם, יש פסלים שהם מייצגים דמויות אטלנטיות, יש ציורים בדרך כלל של חיות וצמחים, בכדי להראות שאנחנו חלק מקהילה, שאנחנו לא לבד, גם מבחינת הטבע, אבל גם מבחינת כוחות אלוהים. הצמחים הם בדרך כלל שמות של אנשים שגרים בבית, לכל אדם בדם אנו, יש שם של חיה ושם של צמח, נגיד אחד יכול לקרוא לעצמו כמוני זאב, והוא בוחר גם צמח שזה איריס, והוא קורא לעצמו זאב איריס, זה השם שלו מכאן ועלה, וזה עוזר ומכוון אותו בדרך הרוחנית, יש לו גם שם נסתר, שם של אלוהות, אבל זה כבר סיפור אחר. ואם אתם רואים אנשים על הבתים, אז זה אנשים שנפטרו, הם שומרים גם על קשר עם המתים, עם העולם שעבר. הם אוכלים במשותף, יש להם כלכלה משותפת, מטבח משותף, תורנות כלים, תורנות בישול, ויש להם דרגות שונות של שיתוף כלכלי. ישנם 25 גרעינים או 25 חוות או נוקליוס כאלה שמפוזרים על פני 30 קילומטר, כאן אנחנו רואים אחד מהם שנקרא דנדרה, כל אחד מאופיין, וכאן אחד אחר שנקרא אוגנידוב. ההתגבשות של משפחה של נוקליו היא קורית סביב איזשהו רעיון, מטרה משותפת, נגיד הדרך הרוחנית של דם הנור מצווה להם למצוא איזשהו תחום שאותו הם רוצים להגשים בחיים, כי הדגש הוא על הגשמה, על עשייה, על מגיה, ויכול להיות שיהיו כמה אנשים שירצו להתעסק במוזיקה מקודשת, ואז הם יחליטו להקים גרעין, משפחה שהמהות שלה, המטרה שלה או המכנה המשותף שלה, הוא התעסקות במוזיקה ויצירת מוזיקה מקודשת, והם יקדישו את זמנם החופשי לזה ויגורו בבית משותף. ברגע שאדם כבר לא מכוונן למטרה, הוא מרגיש שהוא לא רוצה להיות חלק מהמשפחה, הוא יכול לעזוב ולהצטרף למשפחה אחרת, משפחה גדולה אחרת, או לנסות להקים משפחה גדולה בעצמו. אז ככה יש 25 נוקליוז או 25 משפחות, 25 גרעינים שונים שעוסקים כל אחד בתחום אחר. זה בית של נוקליו נוסף שעוסק באנרגיה מתחדשת, זה מה שהמטרה של כל האנשים, ואנחנו רואים שהם משתמשים בטכניקות שונות, הם בודקים אותם של יצירת אנרגיה סולארית, והם אפילו במקרה הזה הם בנו בית
שנמצא על פלטפורמה מסתובבת, שהוא תמיד פונה כלפי השמש, בכדי לבדוק את ההשפעה המאגית, האנרגטית של זה, על האנשים שגרים בתוכו. אז כמו פרח חמניה, זה בית שמסתובב, כך שתמיד הוא פונה כלפי השמש. יש נוקליו אחר שעוסק בחקלאות אורגנית, והם, יש להם שדות, ויש להם פרות, ויש להם, הם מייצרים תוצרת שמוכרים אותה בסופר המקומי, ומעבר לכך שהם עוסקים בחקלאות אורגנית, הם גם עוסקים במאגיה, מנסים כל מיני אמצעים מאגיים כדי להגדיל את התפוקה של השדות, להרחיק מזיקים, כמו הסלפיקות, הסלילים של הברזל שראיתי לכם מקודם. הנוקלי הזה הוא של בני הנוער, גם בני הנוער החליטו שהם רוצים לגור ביחד, לא לגור עם ההורים, והם יצרו מהם משפחה גדולה, וזה הפתח לבית שלהם. והנוקלי הזה שנמצא ביער המקודש, הוא עוסק באלכימיה, ויש שם חדרים מיוחדים שנועדו ליצור השפעות שונות על האדם, לפי המתכות שיש בהם, אם זה זהב, אם זה כסף, אם זה כספית וכן הלאה. אחד הנוקליוס שנקרא פורטה דה לה סול, אחד מהקומונות, המשפחות הגדולות, נמצא על צל ההר, ויש לידו מחסנים, אתם רואים את אותה אומנות בכל מקום, ובאחד המחסנים מוחבא מאחורי ארון, יש פתח, שמוביל לתוך מסדרון, המסדרון לא מוביל לשום מקום, אבל שנוחצים על הקיר באיזשהו מקום, הקיר זז כמו באינדיאנה ג'וז, אתם תראו את זה בסרט, ונפתח פתח אל תוך ההר. דם הנור הקימו ב-1978, והרעיון היה לחיות חיים שבהם אפשר להגשים את הרעיונות הרוחניים, את המאגיה, את החיים למען מטרה, ליצור קבוצות לימוד. יש להם כמה דגשים בדם הנור, אחד מהם זה ניסוי חברתי של חיים מסוג אחר, השני זה נקרא משחק החיים שמתחלפים בתפקידים, אולי נדבר על זה אחר כך, והשלישי זה הבית ספר הרוחני, את כל זה אפשר להגשים בחיים בקהילה. אבל מה שקרה החל מ-1978, קבוצה של אנשים שהלכה וגדלה במשך השנים, התחילה בחשאי לחפור בהנחייתו של פלקו המנהיג, שראיתם אותו קודם, מתחת לאדמה, מקדש תת-קרקעי נפלא. הם עשו את זה 14 שנה בחשאי, 15 שנה אף אחד לא ידע מזה, עד שזה התגלה בדרך מקרה. והכניסה למקדש היא דרך המסדרון הזה. לא ברור איך הם עשו את זה ואיך הם, אתם תראו סרט שמראה את המקדש, גם סרט של 18 דקות של טיול וירטואלי בתוכו וגם סרט שמספר על הקהילה, זה ממש לא ברור איך עשו את זה, שם 7,000 מטר מרובע, יצירות אומנות נפלאות, דברים טכנולוגיים מתקדמים, אבל אנחנו קצת רואים תמונות מזמן החפירה והבנייה של המקדש שהתחילה על ידי קבוצה קטנה של אנשים, לא ברור גם לאן הם פינו את כל החומר שיצא מתוכו ואיך הם עשו את זה בלי שאף אחד מהסביבה שם לב. כך או כך הם בנו מקדש מופלא ועד היום הם ממשיכים ובונים חלקים ממנו, יש חלק שנפתח לא מזמן שאתם רואים את האומנים עובדים עליו, זה לא היה רק חפירה, זה היה ציור ואיתור ויצירת מוזייקות וזכוכית צבעונית ופיסול ועבודה מוקפדת שלפעמים יורדת לפרטי פרטים. ונוצר קומפלקס נפלא, 7,000 מטר מרובע מתחת לאדמה, שהיום אנחנו יכולים לבקר בו, הוא מגיע עד לעומק של 80-90 מטר, והוא מורכב משמונה חלקים שונים, זה החלק שגלוי לקהל, אני אומר לכם בסוד, אבל לא תגלו לאף אחד, שיש גם חלקים שהם לא מוכרים עדיין לקהל הרחב. עכשיו אנחנו נעבור על החדרים השונים של המקדש, ההרצאה הזאת היא ראשונה, היא בכדי להתרשם, יש לכם מאמרים שהוצאתי מהספר שלי על דם הנור, יש לכם סרטים נוספים, אנחנו נדבר בכיתה, אבל אנחנו נתחיל בהסבר על החלקים השונים של המקדש בכדי להתרשם. החדר הראשון שנבנה, וזה נבנה לפי סדר מסוים, הוא חדר קטן שיש בתוכו כדור עם נוזל אלכימי, קוראים לזה ספרואיד, שמשמש למדיטציה, זה חדר הכחול, Okay, והוא היה מעין חדר חניכה, כמו שיש במקומות רבים ברחבי העולם, פלקו מחדש את מסורת המקדשים של ימי קדם. פעם היו בונים מקדשים,
היו רוצים שיהיה רווחה בארץ, אז המלך, הפרעה, מי שזה לא יהיה, היה בונה מקדש. היו רוצים שאנשים יתנהגו יפה יותר כלפי השני, היו בונים מקדש. במקדש הייתה שוכנת אנרגיה שהייתה משפיעה על הסביבה. ואחד התפקידים של מקדשים, שהיה בהם חדרי חניכה, היה בהם ספריות, היה בהם חדרי ריפוי, היה בהם חדרי לידה, ובדרך כלל היו מכניסים אדם למין חדר עגול, מוצאים חדרים כאלה ביוון, בטרקיה, גם בארץ, אבל זה נושא כבר למשהו אחר, להרצאה אחרת, ונותנים לו איזשהו צמח משקר, והוא היה נכנס לתוך חדר שהיה בנוי בממדים מסוימים, ונסגר שם למשך כמה ימים, והוא היה זוכה לחוויות על חושיות, ומבין שיש בתוכו חלק רוחני ונהיה מואר. זוכה בסוד חיי הנצח, אם תרצו, דיברנו על זה קצת בהרצאה על מסתורין יווני. אז קודם כל בנו חדר חניכה, זה נקרא החדר הכחול. אחר כך בנו אולם גדול שנקרא חדר המים, שהוא היחיד שאותו פלקו קישט בעצמו, ופעם ראשונה שהשתמשו גם בזכוכיות צבעוניות ובנו מעין מנדלה על התקרה, ועל האולם פלקו כתב ב-12 שפות עתיקות את הידע שיש לו, וזה מקביל למסורת של מקדשים בעולם העתיק, שהיה להם ספרייה או חדר של ידע, או הם שימשו מקום לשמור ידע, או יתרצו ברית בין אלוהים לבני אדם. למשל, יש מסורת שמתחת לספינקס וגיזה, מתחת לפירמידה הגדולה, יש חדר עם כל הידע של העולם, של מה שהיה ומה שיהיה. אז פלקו בנה חדר שבו הכניס את הידע שלו, וגם הם חושבים את התוכניות או את התבניות של המקדש לעתיד לבוא, המקדש שיבנה. והמים מסמלים את התת מודע של האדם, החדר הזה חיבר אותם, תהליך חפירת המקדש נתפס על ידם כחפירה בתוך עצמם, קודם כל הם בנו את החדר חניכה, אחר כך התחברו לידע שנתן להם את הרעיונות לגבי איך לבנות את החדרים האחרים, ובאמת ברגע שגמרו את החדר הזה התחילו לבנות סימולטנית או לחפור סימולטנית ואחר כך לקשט את החדרים האחרים, אבל קודם כל היה צריך לחבר לידע למים, ליסוד הנשי שבתוכנו, לגרום לכך שתהיה איזשהו לידה. האולם, כאן זו תמונת רוחב, בנוי בצורת גביע, בתוך גביע, בתוך גביע, הוא מוקף כולו במים שזורמים בקירות, והוא מייצג מעין רחם נשי, משהו שאמור להוליד מתוכו. אחר כך המקדש התפתח בשני כיוונים, קודם כל כיוון אחד קשור לעולם, נבנה מעל חדר המים, הוא נחפר ופושט, חדר גדול עצום שעליו צוירה ופוסלה כל ההיסטוריה האנושית, הרצף של ההתפתחות של העולם מהופעת האדם ועד ימינו, שהרעיון הוא להראות שיש איזשהו קו של התפתחות, נפילה והתחדשות שמוביל אותנו למאבק שקורה בזמן הזה בין כוחות הטוב לבין כוחות הרע, זה כוחות הטוב וכוחות הרע כפי שהיו קודם, שמתמקד במה שקורה בדם הנוע. זה חדר, המקדש הוא מעין אנציקלופדיה באבן, האומנות היא מבטאת רעיונות, והיא מתחת לאדמה, עשרות מטר מתחת לאדמה, זה מעין, עצם הציור שלה הוא יוצר אותה גם בצורה אנרגטית, והוא גם מבטיח שהידע ימשיך להתקיים במקרה שהתרבות שלנו תיעלם, אם יש איזשהו אסון קטליטי בעולם או מלחמה גרעינית, אז יש את הידע מתחת לאדמה וקבוצה קטנה של אנשים תוכל לשמור אותו למען הדורות הבאים, והוא לא נמצא רק בספר, הוא נמצא גם בתמונה ובסמל. אנחנו רואים את אנשי דמנור נלחמים את מלחמת הטוב ברע מול כוחות הרוע, והכלי החשוב במאבק שלהם זה הומור ואווירה טובה. ומעל התקרה, לחדר הזה יש 8 עמודים, בספר שכתבתי על דמנור אני מפרט יותר על המשמעות הסמלית של כל חדר, אפשר לקרוא את זה אם תרכשו אותו בהוצאת פראג,
בכל מקרה, על התקרה אנחנו רואים ייצוג של פרצופים של שש היבשות המיושבות. ליד החדר הזה יש חדר שמייצג את ההיסטוריה של העולם מבחינת צמחים, מבחינת בעלי חיים, מבחינת כוכבים, מבחינת היבטים אנושיים שאינם קשורים רק להיסטוריה ולידע ולבנייה, אלא לחיים הפשוטים של בני אדם. בכל חדר יש פסלונים של אנשי דמנור שהם עשו בעצמם, שמחבר אותם לאנרגיה של החדר. אנחנו רואים חיות וצמחים, רובם זה מעין תיבת נוח החדר הזה, רובם זנים נכחדים מצוירים על התקרה, וגם פסיפסים נפלאים של על הרצפה של צמחים, חיות, וגם בני אדם שמשחקים משחקים שונים. ועל התקרה יש את הכוכבים בשמיים, זה משתקף דרך אגב ברצפה, ברצפת שיש, כפי שהם היו לפני 22 אלף שנה בזמן אטלנטיס. אתם יודעים שהמיקום של הכוכבים בשמיים, הם קבועים ביחס אחד לשני, אבל באופן כללי הם זזים, המיקום משתנה. זהו פתח לחדר, קראו לו אדמה התחתון, היום יש לו שם אחר, הוא נקרא חדר הניצחון, המקדש הוא דינמי, הוא משתנה, גם השמות של חדרים, גם הציורים, אפשר לקרות משתנים לפעמים. זה החלק של העולם, וחלק הנוסף של העולם, אם חלק אחד זה האדם, ההיסטוריה האנושית, חלק שני זה הצמחים והחיות, החלק השלישי זה מה שמעל האדם אלוהיות, הם מאמינים שיש מעל האדם אנרגיות אלוהיות, הם הקדישו חדר שנקרא המבוך, שהוא מבוך של מסדרונות, לייצג את העלויות העיקריות שהיו במהלך ההיסטוריה האנושית, יש שם היום ייצוג של מעל 270 אלוהיות, חלקם מעל 90 בחלונות זכוכית נפלאים, וחלקם בציורים על פני הקירות, וכאן זה הכניסה לחדר, אנחנו רואים ייצוג של האלוהות יהובה, אלוהות היהודית, וכאן ייצוג של הבודה, כל חלון כזה נעשה לאחר עבודת מחקר, שמופיעים עליו הסמלים העיקריים של ה... מיסטיקה היהודית, המחשבה היהודית, ומה שהם חושבים שהוא היהדות האמיתית. ועל הרצפה יש פסיפס מדהים, עבודה שלקחה להם 10 שנים של אבנים קטנות ונפלאות, שמייצג יצורים שונים, פה זה קימרה, ישויות שונות שנמצאות בסביבה שלנו ושקשורות לחלונות, אם זה צמחים שנמצאים לידם. וכאן אנחנו רואים דוגמה לאלוהיות שונות, לחלונות של אלוהיות שונות, הצלום של האלוהות היהודית הפוך, ואנחנו רואים כאן סמל של מנורה ועץ הספירות וארון הברית, וכתוב באורחה נראה אור, ויש פה רמז שהיהדות מבחינתם זה היהדות של הקבלה, שפעל קולימד היהדות ההיסטורית. החלונות הם מושא למדיטציה, למחשבה, המקדש הוא חי, יש בתוכו טקסים, יש בתוכו שירה לפעמים, ריקוד, עבודה של התחברות פנימה. המקדש האמיתי הוא בסופו של דבר האדם, אבל המקדש החיצוני עוזר להפעיל את המקדש הזה. וכאן אנחנו רואים אנשים שונים עושים פעילויות שונות במקדש, אתם רואים שעל הקירות מצוירים האירועים העיקריים, כמה מהאירועים החשובים בהיסטוריה האנושית, ראינו את זה קודם, זה התרבות של, בואו נראה רגע, שאני לא טועה, זה התרבות הרומאית, התרבות הקלאסית, והדרואידים מצד שמאל, היערות, ויש איזה רצף של אירועים מתחילת התרבות האנושית ועד ימין. זה מזכיר תפיסה של מקדשים שהייתה קיימת בתרבויות מגיות אחרות, כמו מצרים, שבה המקדש הוא בית של הרבה אלים, זה מקדש שבנה סטי הראשון במצרים, ולא רק אלוהות אחת. והאלים השונים מיוצגים על ידי תמונות, על ידי כתבים, על ידי סמלים שלהם. אבידוס, מקדש אבידוס. חלק אחד של המקדש מוקדש לאדם, וחלק שני מוקדש לעולם. עברנו עכשיו על החלק של העולם. עכשיו אנחנו נכנסים לחלק של האדם, יש בו, אפשר להגיד, 3 חדרים.
בחלק של העולם היה גם שלושה חדרים, ויש את החדר חניכה וחדר הידע. החדר הזה נקרא חדר המתכות, הוא מוקדש לשבע המתכות שנמצאים בכדור הארץ, ומתכת נוספת או לא מתכת, חומר שנקרא גופרי, והוא מייצג את השלבים השונים בחיי אדם, בתורת האלכימיה שאותה פלקו לימד, והיא חלק ממסורת האיזוטריקה המערבית שעליה הוא נשען, מדובר על כך שיש שבעה שלבים בחיי אדם, ויש שבע כוחות ששולטים בעולם, וכל אחד מהם קשור לאחד מהמתכות, ואדם צריך במהלך חייו להזדקך ולהפוך להיות ממתכת קשה, ממתכת פשוטה, מעופרת וברזל שקשורים לגיל הצעיר, לזהב וכסף שקשורים לגיל המבוגר. וכך בחדר זה אנחנו רואים מצד אחד תכונות אנושיות נעלות על התקרה, אבירים ורקדניות, תכונות חולשות אנושיות על הרצפה, מאבק על הקירות של בני אדם להגיע מלמטה למעלה, ובחלונות הזכוכית שיש בהם טכניקות של זכוכית צבעונית נפלאות, שחלקם נלקחו מימי הביניים, כפי שאמרתי קודם, את השלבים השונים של חיי אדם, שהאנשים שמופיעים בהם הם אנשים מהקהילה של דם הנור. וכך, בחלון שקשור לגיל הכסף, שזה גיל מ-35 עד 49, שאדם מתרוצץ, סליחה, כמו כספית, גיל הכספית, כל הזמן בלדאוג למשפחה ולעבודה ולעשות דברים, ועסוק בעולם הזה, הם בחרו לייצג את דמותו של פלקו, שהיה בזמן שעשו את החלון בגיל הזה. דרך אגב, הגיל המבוגר, גיל הכסף, הוא קשור להתבוננות עצמית מ-65 עד 80, והגיל מ-80 בעל, הגיל הזהב, לזיכוך של מה שקרה לך בחיים שלך. זה מעניין מאוד, כי אפשר להתבונן על הגיל דרך התכונה של המתכת, וכל גיל הוא שונה, הוא קשור גם לעונה שונה של השנה, וליסוד אלכימי שונה, וליסוד קלף טארוט שונה. מעל החדר של המתכות נמצא קודש הקודשים של המקדש, זה חדר שמצופה, כולו זהב, מזכיר קצת את קודש הקודשים בירושלים, וזו תחושה אחרת לגמרי שאתה נכנס לחדר שקירותיו מצופים בעלי זהב, ובו נמצאים כדורים אלכימיים, תשעה כדורים אלכימיים, שמשמשים כקשר בין המקדש לבין היקום. יש לפי אמונת אנשי דם הנור 18 קווים אנרגטיים שמרשתים את כדור הארץ, וכל אחד מהכדורים מתקשר לשני קווים סינכרונים. יש בו גם כדורים אלכימיים שעושים עליהם מדיטציה, בדרכם מתקשרים ליקום, זה מעין תחנת ממסר, וגם גביעים שהובאו ממקומות שונים בעולם, שגם הם משמשים ככלי קיבול של אנרגיה. זה לא מחדר המתכות, זה מעולם אחר, רציתי להראות לכם איך נראה מעין כדור אלכימי כזה, אתה לא יכול להיכנס לשם ולצלם תמונות כמו שאתה רוצה, הם גם לא מרשים, לכן זה קשה להשיג תמונות של המקדש, חלק הם נתנו לי במסגרת הפעילות המשותפת שלי לחד איתם, הבאתי שם קבוצות, הבאתי נציגים שלהם לארץ שיעבירו סדנאות, וכך הם נתנו לי תמונות שאין ברשותו של אף אחד אחר. אז אמרנו שחדר המתכות מזכיר את קודש הקודשים בקדש בירושלים, להבדיל אם מישהו נפגע, ואנחנו רואים שהחלק של העולם, זה עכשיו נבין יותר את הנשן המקדש, זה אולם האדמה, אולם האדמה התחתון, אולם החיות והצמחים, אולם האלוהיות ש... לאחרונה נוסף לו חלק חדש. הכניסה למקדש זה החדר של החניכה, החדר הכחול, חדר הידע, חדר המים, והחלק של האדם זה אולם המתכות, מעליו יש את אולם הזהב, וזה טבעי, כי אתה רוצה להפוך מברזל לזהב, ולמעלה יש את האולם הגדול ביותר במקדש, ואחד הנפלאים שבו, אולם המראות. זה כמו אליסה בארץ הפלאות, זה חדר בצורת פירמידה בגודל 100 על 100 מטר, 10 על 10 מטר, סליחה, 100 מטר מרובע, ובגלל הצורה שלו
וזה שהוא מוקף כולו במראות, אז הוא משקף את מי שנמצא בתוכו אין ספור פעמים, זה אתה כמו בתוך אליסה בארץ הפלאות, ארץ המראות, אתה רואה את עצמך מיליון פעם מכל הצדדים, ומעליו יש פסיפס זכוכית הטיפני הגדול ביותר בעולם, 100 מטר מרובע, ככה זה נראה, של האל הורוס שמביא תרבות חדשה למין האנושי, זאת מעין מנדלה שבתוכה יש מעין שיר או נוסחאות שכתובות בשפה עתיקה שפלקו חידש, אחת השפות שמופיעות בחדר המים, הוא, שהוא התחבר לידע העתיק של אטלנטיס, הוא התחבר גם לשפה שהייתה קיימת לפני מגדל בבל, השפה שהיא המקור של כל השפות, שעדיין החזיקה בתוכה את האנרגיה, ולכן אפשר היה להשתמש בה במאגיה, להגיד אברה קדאברה, וזה קרה, כי השפה עדיין הייתה מחוברת לעולמות האנרגטיים. כאן אנחנו רואים את המנדלה, מתחתה יש מרפסת, עליה יש מעין לוח שנה, המנדלה גם מסמלת את לוח השנה, וכאן אנחנו רואים את הרקדנית של דמנור, מנהלת בית ספר ריקוד שלהם, יש להם תחומים שונים שהם פיתחו, כמו ריקוד מקודש, מוזיקה מקודשת, קשר עם עולמות הטבע, בתוך אולם המראות, עושים בו לפעמים הופעות, וקבוצה של מוזיקאים, יש להם קבוצות של מוזיקה מקודשת, שמקיימת סדנה בתוך עולם המראות, ואתם רואים שרואים אותם פה ופה ופה, הם משתקפים, המון המון פעמים בגלל שהמראות בנויות בצורת פירמידה והן משקפות אחת את השנייה, אחת את השנייה. מקווה שהתרשמתם ואתם תראו את הסרט, אתם תתרשמו עוד יותר. אבל אני ממשיך בהסבר על הדמנור, על הקהילה הרוחנית הזאת שמורכבת מהרבה קהילות קטנות שמדגישה עשייה כדרך הגשמה, ויישום של התורות הרוחניות בפועל ואת המאגיה והאלכימיה, ונוסף למקדש התת-קרקעי יש להם גם מקדש מעל האדמה נקרא מקדש הפתוח, ששם הם מתאספים בימי חג ומועד, עושים טקסים, שם כל אחד יכול לבקר ללא הנחיה. במקדש התת-קרקעי אפשר לבקר רק בעזרת הנחיה שלהם, וזה גם עולה הרבה כסף, רק ביקורים מונחים ומודרכים, פה אתה יכול, כל אחד יכול להשתמש בזה מתי שרוצה, בתיאום כמובן, אבל מתי שרוצה בעיקרון, והוא בנוי קצת בצורה של מקדש יווני, כן, משפך שנשפך לתוך איזשהו תיאטרון. יש שם הרבה דברים שצריך לשים לב אליהם, מי שלא מכיר הוא לא שם לב, למשל פעמון, שמדנדנים בו בכדי לגרש אנרגיות רעות, זה אחד הדרכים לגרש אנרגיות רעות, וספחה שיש בה כל מיני סמלים בשפה המקודשת, שעצם ההימצאות שלהם מזמנת איזשהו אנרגיה למקדש. ויש מסביב כיסאות ובמה, כאן פלקו נותן שיעור לפני קבוצה של מבקרים במקום. אחד הטקסים הכי חשובים שעושים שמה, ואולי זאת הסיבה שבגללה המקדש נבנה כפי שהוא נבנה, זה טקס האורקל. הם מחדשים למעשה את מסורת הנבואה של ימי קדם. בימי קדם ביוון היו נשים שקראו להם פיתיות, כהנות, שהיו מתקשרות לרוח הנבואית דרך שאיפה של לשן מהאדמה, והיו ממלמלות תשובות לשאלות שאנשים שאלו אותם, וכך הם מדליקים על הבמה אש, אך לא רואים את זה כאן, הם נרות, יש קריסטל גדול, גביעים שהוציאו אותם מהמקדש, והכהנות לבושות בלבוש מיוחד עם כובעי כסף וחודדים, רוקדות לצלילי תופים, ועונות על שאלות שאנשים שאלו אותם או שלחו אליהם חודש לפני כן, לאחר שהם עברו עם השאלות האלה תהליך, וזה לא רק נותן תשובות לגבי שאלות, אלא נותן גם את האנרגיה לאדם לבחור בנתיב החדש. נשמע מוזר, אבל זה קיים, אחת לחודש מתרחש טקס בזמן ירח מלא בלבד, שבו הנשים שאושרו לקחת במיוחד, הן גרות או היו גרות ולכן בחווה נפרדת, בנוקליו, במשפחה גדולה, אז אחת לחודש מתקיים טקס שבו נשים שאושרו לקחת במיוחד נותנות תשובות
לשאלות שהן נשאלות וגם מכוונות את הדרכה של הקהילה. תרבות אקלקטית כבר אמרנו, אז הם לקחו מהיוונים את מסורת הנבואה הנשית, האורקל, וזה נושא גם להרצאה נפרדת, והם לקחו מהקלטים, או מהתושבים הקדומים יותר של אירופה, את המסורת של מעגלי אבנים שבתוכם עושים טקסים כמו סטונהנג' ביום הארוך של השנה או ביום הקצר של השנה, בימים הסולריים, והם עושים טקסים גדולים בימים האלה, וגם הטקסים האלה פתוחים לביקורים של אנשים מרחבי העולם בתאום, וזה אירוע יפה ומיוחד מאוד. רואים שמחדשים את התרבות של המגליטים, של הדולמנים, של המנירים, שהייתה קיימת בעולם פעם, קצת דיברנו על זה בהרצאה על תרבות האלה. עוד מסורת רוחנית שהייתה קיימת באירופה פעם, זה קידוש של יערות, חורשות מקודשות אצל הקלטים, גם אצלנו דרך אגב בארץ ישראל, בהמשך לבנייה של המקדש, בנו מעליו או עיצבו מעליו או פיתחו מעליו יער שכבר היה קיים, לכדי יער מקודש. מה זאת אומרת? הם קודם כל טיפחו את הצמחייה, את העצים, ניקו, דיללו איפה שצריך, שתלו, ובנו בתוך היער מעגלי אבנים ומקומות לפיות, ושמו בתוכו מנהירים, אבנים עומדות ומקומות מיוחדים. בעזרת המדע שלהם, של המאגיה, הם הוסיפו ליער אנרגיות דרך עשייה ויצירה של כל הדברים, בצורה שרק אדם יכול לעשות, והפכו על ידי זה את היער למקודש, למקום משכן של פיות, של אלמנטה, של כוחות טבע, והם שומרים חלקים מהיער, למשל אחרי כזה אסור להיכנס, שיהיו רק עבורם, שיהיו הבית שלהם. כדי לתקשר עם העולם של הצמחים, אז קבוצה של אנשים התגבשה לידי משפחה נוקליאו, והחליטה לגור על עצים, ממש כמו טרזן, ולנסות ולהבין תוך כדי כך, ולעבוד על התקשורת באמצעים של מדיטציה ומגיה, בין בני אדם לבין עולם הצמחים, והם הצליחו בסופו של דבר ליצור קשר לפי טענתם, עם הרוחות של העצים, ולהביא לברית חדשה בין בני אדם לבין עולם העצים, בצורה שתתמוך במין האנושי, ותיתן תקווה לכדור הארץ. אז ממש גרו על העצים, ויש מעברים שונים בין העצים, תוך כדי שמירה על כך שהעצים לא ייפגעו. הם מנסים דברים, בתוך היער יש פירמידות צבעוניות שמשמשות לריפוי בצבע, אדם נכנס, אדם עצבני, נכנס לתוך פירמידה כחולה, נהיה רגוע, אתם יודעים שכחול מפעיל את המערכת הפרסימפתטית, אותו דבר אם הוא יותר מדי אפתי, מכניסים אותו לפירמידה אדומה או מתחיל להתעורר. ויש ביער הרבה 24 קילומטרים של מעגלי אבנים, ונעשים בו כל מיני תקסים ופעילות ציבורית וגם אישית, לכל אדם יש למשל עץ ביער שהוא בוחר אותו, שהוא בא אליו להתייעץ, שנולד תינוק, קוברים את השליה מתחת לעץ ביער, וכל מיני דברים מיוחדים כאלה. הדמנורים בנו את המקדש בחשאי, 14 שנה, 15 שנה, פיתחו את הקהילה שלהם לעצמם. אבל ב-1992, בעקבות הלשנה של אחד החברים שהיו חברים בקהילה הראשונה, שהסתכסך עם הקהילה לאחר שהוא עזב, על רקע של נושאים כספיים, המשטרה האיטלקית פשטה על המקדש, ועם צו הריסה, הם בנו לא חוקי, והוא אמר, יש פה קבוצה של אנשים שבונה מתחת לאדמה, מקדש לא חוקי, וזה מסוכן, והם עושים כל הדברים אסורים, אז הם פשטו על המקום עם צו הריסה. ואני אספר את הסיפור בפרוטרוט בהרצאה הבאה, אבל זה הביא לגילוי המקדש. אחרי שהם ראו את המקדש, הם ביטלו, השופט ביטל את הצו והתגייס למאבק למען הצלת היצירת אומנות המופלאה הזאת, והיא ניצלה בסופו של דבר.
אבל זה הכריח אותם לפתוח את עצמם לעולם, והם זרמו עם זה, הם ראו בזה יד הגורל, והחליטו שהם פותחים את המקדש לביקורים, ופותחים את עצמם לסמינרים, ועוברים לשלב הבא של הקהילה שלהם, שזה להיות אור לעולם, והיום הם מקיימים עשרות מאות סמינרים לאנשים מכל רחבי העולם, שבה הם מלמדים דברים שונים שקשורים לתורה שלהם, כמו למשל, תורה היא מופיעה באומנות, אבל היא מופיעה גם בספרים, כמו למשל, אנחנו רואים פה את הבורא שמוציא מידיו שמונה קווים, ואלה הם העקרונות של הפיזיקה הרוחנית, אחד הנושאים שנלמדים בדמנו, שמדברים על שמונה חוקים שמרכיבים את המציאות, שאם אתה מבין אותם, אז אתה מבין את החוקיות שפועלת בעולם ואיך הדברים עובדים. למשל, החוק הראשון זה חוק הסינכרוניות, חוק צירופי המקרים. זה שאתם בקורס הזה ואני מלמד אתכם, זה לא במקרה, אלא זה גורל, זה נועד להיות, זה סינכרוניות, וזה צריך להוביל לאיזשהו מקום. מקדש, ראינו אותו, בדמנו לא שקטים על השמרים, המנהיג שלהם נפטר ב-2013, לפני שהוא נפטר הוא נתן להם משימות, אחת המשימות הייתה לבנות מקדש חדש, שיהיה גדול פי 10 מהמקדש שהיה, אם המקדש שקיים הוא נקרא מקדש האדם, והוא מייצג את האדם וההתפתחות האפשרית שלו וההיסטוריה של העולם, המקדש הבא, והוא תת-קרקעי, המקדש הבא יהיה על-קרקעי, זה המודל שלו, והוא יועד לכל האנושות, ויש להם משימה שתעסיק אותם הרבה שנים, אני מניח, לבנות מעין מקדש שבו יהיה ייצוג של כל הלאומים השונים, כולל ישראל, כולל ארצות אחרות, ותנועות רוחניות אחרות, ומעין פרלמנט של האנשים והקהילות, הם מאמינים שההנהגה הפוליטית של העולם היא כבר עבר זמנה, ועכשיו זה זמנם של האנשים, וצריך ליצור איזשהו מקום מפגש של אנשים. הם התחילו לבנות ובנו כבר איזשהו ספירלה של אבנים, אבני חן, קריסטלי מכל העולם, שאוגרת בתוכה ידע, אבן זה כלי שיכול לפי תפיסתם לאגור בתוכו ידע, ידע אפשר לשמור לא רק בספר אלא גם בקריסטל. יש להם חוקה לדמנורים, יש להם צורת ארגון שפלקו בנה שעוזרת להם להמשיך גם לאחר מותו, ויש להם גם חלום ליצור מעין סופר אינדיבידואל, נשמע על זה בהרצאה הבאה, מעין תת מודע קולקטיבי של הקהילה שיחליף את המורה ויאפשר להם להמשיך להתפתח ולהביא את התקופה החדשה, השלב הבא באבולוציה הנשית, את העידן החדש, את ניצחון הטוב בעולם. זאת הייתה הרצאה הראשונה ואנחנו מסיימים.